קצת שופטים. שופטים ושוטרים תיתן בכל שעריך, אז בכל מקום צריך שיהיה שופטים. אבל אחר כך כתוב, כי יפלא ממך דבר למשפט. כלומר, כשיש משהו שלא יודעים, הוא נפלא מדעתנו, אנחנו לא יודעים בין דם לדם, בין דין לדין, אז מה? אז הרב מורנו אומר פה הרבה פעמים, אז לא כתוב, תלך אל השופט אשר יהיה בימים ההם. כתוב דבר ראשון, ובאת אל המקום, אשר יבחר השם אלוהיך. כלומר, כשיש לך שאלה שאתה לא יודע מה, אז זה דבר ראשון, אתה מגיע אל המקום אשר יבחר השם אלוהיך. עכשיו שם גם נמצאים השופט אשר יהיה בימים ההם, הכהן, שזה הסנהדרין שנמצאים פה. ושאלת, והגידו לך, מן המקום אשר יבחר השם אלוקיך. כלומר, גם התשובה שלהם היא מהמקום הזה. כלומר, רואים שהיכולת לפשוט את הספקות ולקבל סייעתא דשמיא והרעל מהקדוש ברוך הוא לדעת לפסוק נכון ולהכריע נכון בכל הדברים המופלאים שנשארים אצלנו בספק, זה דווקא מן המקום הזה. ובאמת זה גם בהלכה. יש הלכה שאם יש הסנהדרין הורתה הוראה ואחד החכמים הוא חושב אחרת, אז זה נקרא זקן ממרא, זה ממש יש על זה עונש מיתה. מתי? בתנאי שהם פה. אם הם פה, אז ההוראות שלהם הן מחייבות לגמרי, ואם יש זקן, חכם אחד שחושב אחרת, זה עונש מוות בתור. בתנאי שהוא יורה ככה. אם הוא מורה לאחרים כמובן, לא אם הוא חושב בלב. כן, אם הוא מורה לאחרים. אם הסנהדרין לא פה, לא יושבים במקום הזה, נגמר, אין את הדין הזה. רק אם יושבים במקום ההוא, במקום הזה, למה? זה המקום שהקדוש ברוך הוא בוחר בו ושוכן בו, ושם הוא משרה שכינתו, שם הוא עוזר לשופטים באמת להכריע נכון. ונצרף לזה עוד משהו לקראת ראש השנה, אנחנו חודש אלול, בראש השנה אנחנו יודעים שיש משפט. הקדוש ברוך הוא שופט את העולם, ולפעמים ראש השנה חל בשבת. זה יצא בשנים האחרונות כמה פעמים, זה גם יצא כמה פעמים. פעם הבאה, לא השנה, השנה הבאה. כשראש השנה יוצא בשבת יש הלכה מיוחדת, בכל העולם לא תוקעים בשופר, חוץ מבית המקדש. כשבית המקדש חרב, אז אמרו לא רק בבית המקדש, אלא גם במקום של בית הדין הגדול. אז היום כבר בטלה הסמיכה ואומרים שאין בית דין, אז לא תוקעים בכלל, אבל ההלכה המקורית זה שבמקדש תוקעים אפילו בשבת. למה? כי איפה הקדוש ברוך הוא יושב לשפוט את העולם? פה זה בית הדין הגדול, בית דין של מעלה. כן, המלך המשפט, כאן זה המקום של המלכות של הקדוש ברוך הוא. אז לכן, אפילו אם זה חל בשבת ויש כל מיני חששות, פה במקום הזה חייבים תקיעת שופר. כן, אנחנו יודעים שהשופר הוא מזכיר לקדוש ברוך הוא את הקדוש של יצחק וגורם לו לעבוד מכיסא דין ולשבת אל כיסא רחמים ולהמתיק את כל המשפט על עם ישראל. במקום הזה שבו הקדוש ברוך הוא יושב לשפוט את כל העולם, אז אפילו אם זה חל בשבת, לא משנה מה, חייבים שיהיה פה תקיעת שופר. אז בעזרת השם עוד נזכה לשקוע בשבת, בבית המקדש, בראש השנה, ושהקדוש ברוך הוא יושב לשפוט את הארץ. אנחנו אומרים בלכון נרננה וקבלת שבת מזמורים של שבח ותהילה, איך כל העולם משבח ורוקד לכבוד הקדוש ברוך הוא, כי בא לשפוט את הארץ. כלומר שהקדוש ברוך הוא בא לשפוט את הארץ זה דבר גדול ומשמח, ובעזרת השם אחד המשפטים הראשונים שצריך לעשות זה מה שכתוב, שהארץ רוגזת על עבד כי ימלוך ושפחה כי תירש גבירתה. בעזרת השם נזכה שעם ישראל יחזור למקום שלו במקום הזה, בראש ההרים, וכל הגויים יבואו לכאן לבקש תורה מעם ישראל. נכון, נכון, המלך כבר עכשיו איתנו, מתכוננים למשפט.